אני רוצה לדבר על האיש שבמטבח ואיך אנחנו נדע אם בדירה או בבית שלנו מתאים מי או לא. אחת הטעויות הנפוצות בעיצוב מטבח היא לאנוס את המטבח בכל מחיר כדי לשלב בו אי. אי לא מתאים להיות בכל מטבח. כמה טעויות נפוצות שאנשים נוטים לעשות בקשר לאי במטבח. טעות ראשונה היא להתפשר על אי קטן מדי, שגם לא מספק משטח עבודה רחב, ובנוסף גם אינו מספק מקומות אחסון. הטעות השנייה היא לבנות אי גדול במטבח שאינו גדול. מכיוון שגודל המטבח לא באמת מתאים לאי, נוצר מצב שהאי כל כך קרוב לארונות המטבח, כך שלא נשאר מספיק מקום למעבר ולגישה נוחה לארונות. עד כדי כך שלא ניתן להתכופף למגירה התחתונה ביותר. אז מה הפתרון לכך? קודם כל לבדוק אם מי אכן מתאים למטבח שלכם. אז איך תוכלו לבדוק את זה? הגודל המינימלי של אי במטבח, ואני מתכוונת למינימום של המינימום, הוא 1.20 על 90, וזה במידה שמדובר על אי שאין עליו קיריים או כיור. דבר נוסף, המרחק בין האי לבין ארונות המטבח צריך להיות בין 1 ל1.20 מטר. אז אם אתם מגלים לאחר בדיקה שאין לכם מקום לגודל מינימלי שלי והמרווח בין האי לארונות המטבח קטן ממטר, תוותרו על האי. טעות שלישית, הרבה מהאנשים רוצים גם אי וגם שולחן פינת אוכל. לאחר בדיקה בה אני מגלה שיש מקום לאי במטבח, מתגלה בעיה אחרת. יש חוסר במקום בחלל של הסלון ופינת האוכל, ואז יוצא שהאי ופינת האוכל עומדים ממש זה בצד זה. מצב כזה לגמרי מיותר. ברוב המקרים שאני נתקלתי בהם, בני הבית מהר מאוד יבחרו רק באחד מהם כמשטח עיקרי עליו הם יוכלו, והשני יהפוך להיות מקום לאחסון ניירת או סתם מתלה לתיקים ומעילים. אז מה הפתרון? יש צורך הכרחי להבין את מגבלות החלל, ולכן הייתי ממליצה לכם לשקול טוב טוב לפני שאתם מחליטים גם על אי וגם על פינת אוכל. תזכרו שיותר שולחנות בחלל זה פחות אפשרות תנועה, ובנוסף כשיש אי ופינת אוכל בסמוך אחד לשני, הרגשת העומס בחלל גדלה, החלל נראה עוד יותר קטן והתחושה פחות נעימה. תחשבו היטב מה יתאים לצרכים האמיתיים שלכם. פינת אוכל או אי. לדוגמה, אם אתם מארחים הרבה, אין ספק שפינת אוכל תהיה לכם שימושית יותר מאי. אז אסכם ואומר שאם הבית מרווח מספיק למקם אי ופינת אוכל שמרוחקים אחד מהשני ולא עומדים בצמוד, זה אכן אפשרי. אך אם ישנה מגבלת מרחב, אל תאנסו בכל מחיר את החלל. אתם מוזמנים לדף הפייסבוק העסקי שלי, להתרשם מפרויקטים שלי ולקבל עוד המון טיפים ורעיונות לעיצוב חלל הבית. אז נתראה בהמשך. ביי!